אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. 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 כי אם בעזרת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, ובתורתו יהגה יומם ולילה. אשרי האיש, אשרי האיש. בדמיוני ראיתי את משה לפני הסנה, וזו הסיבה שהיד מסתירה כנגד האש, כן? ובתורתו יהגה יומם ולילה. רצדי, ו-1, 2, 3, 1, 2, 3, מרכז, וחוזר. תם, תדי, תא, תום, תרא, תא, די, תא, רתא, רתם, חוזר. תא, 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 תים, תא, תא, פא. שפה טובה, תתי, תם, שרדה, אחת, שתיים, חלק שני, ימין, הנב, אחת, שתיים, סיבוב, צדה תימנית בשמאל, צדה תימנית בימין, אחת, שתיים, אחת, שתיים, סיבוב, תמיד ימין, למרכז, ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, ימין, שתיים, שלוש, צדה תימנית בשמאל, ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, ימין, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, סגירה. זה הריקוד, בואו נעשה אותו עם המוזיקה עכשיו. תסתובבו קצת. יני, תעשה רק את הסיום. מיד את אחת, אחת, שתיים. יש סיום. סיום הריקוד. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, רגיעה.